ישראל מתמודדת עם אתגר הקורונה שונה ממדינות אחרות, לא רק מבחינת סגר לא סגר ואיך נשכנע את הציבור להתחסן, אלא גם בהיבט של איך נלחמים במשבר הכלכלי שצמח בעקבות המגפה. מתברר שהנפגעים העיקריים של המשבר הכלכלי הזה הן בעצם נפגעות, כן, נשים יותר מגברים סובלות בגלל קורונה. בעולם וגם בישראל זיהו את זה, שאחוזי האבטלה בקרב המין הנשי גבוהים יותר. מצד שני, המקצועות החיוניים למשק שנשים עבדו בהן בזמן קורונה, מאופיינים בחלקיות משרה ובשכר נמוך מהממוצע. למשל, חינוך וסיעוד וטיפול ועבודה סוציאלית. אז מה עושים כדי לעזור לנשים? בעולם נקטו צעדי מדיניות כדי לצמצם פערים מגדריים בשוק התעסוקה. שדולת הנשים ערכה סקירה וגילתה שבקנדה למשל הושקעה קרן מיוחדת באזורי הפריפריה. היא אמורה לספק 100 מיליון דולר קנדי לפרויקטים שיגדילו אחוזי השתתפות של נשים ונערות בכל מיני תחומים, גם בתחום הכלכלי. בארגנטינה לקחו בחשבון שנשים יעבדו יותר מרחוק אם הן מטפלות בילדים, ולכן מתאימים להן במיוחד את שעות העבודה. באוסטריה עובדים שיש להם ילד אחד או יותר מתחת לגיל 14 זכאים לקבל חופשה מיוחדת בתשלום למשך 3 שבועות. את התשלום יממן המעסיק. בדרום קוריאה הוקמו מרכזי תעסוקה לנשים עם שירותי הכשרה, הקניית מיומנויות ושירותי תעסוקה, ויש עוד דוגמאות מהמדינות המפותחות. ומה עשו בישראל? אז נכון שגם כאן לילדי רופאים למשל הוקמו מרכזי יום בבתי החולים, ונכון שהייתה מדיניות של קבלת דמי חל"ת, אבל בניגוד למדינות אחרות בעולם, כאן הדגש לא היה על השתלבות של נשים או על סיוע מיוחד לעזור להן, ודווקא היה ניסיון להצביע על הבעיה. בדיוק לפני שנה התקיים דיון מהיר בוועדה למעמד האישה, והוועדה קבע שמשבר הקורונה חידד את העובדה שנשים חיוניות ביותר לחברה, אבל באמת מועסקות בענפים מתגמלים פחות. והדבר הכי חשוב, הוועדה החליטה שיהיו דיונים פרטניים לגבי המקצועות הנשיים בהשתתפות כל משרדי הממשלה, וכל זה במטרה לשפר את איכות התעסוקה לנשים. שנה אחרי חזרתי לוועדה לקידום מעמד האישה ושאלתי בימים האחרונים, נו מה? אמרו כלום. מה כלום? כלום, היה גל קורונה, היו גלי בחירות, התמסמס, נחזור לזה. אבל אתמול בבוקר שלחה יושבת ראש הוועדה החדשה, חברת הכנסת תומא סלימאן, מכתב לשרי ושרות הממשלה. בצעו ניתוח מגדרי של משרדיכם, היא אמרה, תפתחו תוכניות שיענו על צורכיהן של נשים ונערות. אז אם הצלחנו לקדם במשהו, אנחנו קודם כל שמחות, אבל המציאות היא שבינתיים המגפה לא עושה סימנים שהיא הולכת, ובעיצומו של משבר נוסף, נשים שוב יהיו אלה שיעבדו יותר קשה במקצועות פחות מתגמלים.